ערב טוב, שמי גליה, וקודם דיברו על בעיות של חוסר סחוס, שסחוס הולך ונשחק, ולי הייתה בעיה מאוד קשה עם הכתף, שלא יכולתי אפילו להסתרק, ממש, אבל לא יכולתי להרים את היד ולהסתרק, את היד הימנית, והלכתי לבדיקות, אמרו לי שאני צריכה להזריק חומצה הילרונית, כל חודשיים בסכומים של 2,000 שקל, קופת חולים ולא ביטוח לכסה. אמרתי לו, טוב, אני צריכה ללכת לחשוב. הלכתי לעוד רופא, אז הוא אמר לי, זה ניתוח, אם את רוצה, ואת צריכה להיות מגובסת 6 חודשים, ואולי זה יעבוד, כי... וסיפרתי את זה לדוד. אמרתי לו, תקשיב, יש לי ממש בעיה קשה שאני סובלת ממנה, כי גם כשעבדתי בקופת חולים, אז עבדתי גם במכשירים רוטטים, וחשבתי שזה מזה, אבל אחרי הבדיקות ראו ששם בכלל, ביד באמת אין סחוס בכלל, ולפעמים עשיתי תנועה ולא יכולתי להזיז את היד, כי כנראה עצם ישבה על עצם. ואז דוד הציע לי, הסביר לי על המדבקות, ואמרתי, טוב, אין לי מה להפסיד, ואם הוא אומר אז הוא יודע, כי הוא לא ייתן לי, כי אנחנו חברים המון שנים ועבדנו ביחד. וזהו, והתחלתי עם הזה, ואחרי בערך יומיים, בלי לשים לב, אמא שלי אומרת, גליה, את מרימה את היד. אם רציתי להרים את היד, הייתי צריכה לאחוז במרפק ולעזור, לתמוך, לעזור ככה, ממש ככה, כמו אינבליד. וזהו, היום אני מרימה עד שאני אקנה בר מים, 4 קומות, את כל הסט הזה של המים מינרליים, ביד אחת, מצמידה לגוף, מרימה נכון, אבל אני עושה הכל, מבשלת, מכינה בצקים, אם לא במיקסר, זה לא להאמין. אני בפנסיה, אני בת 73, ואחות במקצוע, זאת אומרת, המקצוע שלי, והיום מה שאני עושה, אני החלטתי שאני מצטרפת, והאמת שהחיים שלי השתנו לגמרי, זה איכות חיים, אני לנהוג, לפעמים איתה נתפסת ליד, אתם לא יכולים לתאר, לסובב את ההגה מהר, זה היה קשה מאוד. איתה נתפסת לי פשוט ליד. אמא שלך, בת כמה אמא שלך, ואיך עזרת לה? ב-94, היא נפלה לפני כן, ובסדר, אחר כך היא נפלה שוב פעם, והמצב שלה הידרדר מאוד, הייתי צריכה להביא מנוף הביתה, לא יכולה הייתה לזוז מהמיטה, היום היא הולכת בחזרה עם ההליכון, בגלל המדבקות, אין לה כאבי גב, היא הפסיקה עם כל הכדורים שנתנו לה נגד דיכאון, השיער שלה צומח, אני צריכה לצבוע לה כל שבועיים, באמת, זה... כל שבועיים אני צריכה לצבוע לה את השיער, האור שלה נראה נהדר, היא שמחה, ולי זה עשה אותו דבר עם מצב רוח, ואתם רואים, אני סיפרת לי חלקה, גם כן ואתי אח שיש שלי. לך אח שסובל. ספרי נכון, קצת הוא על האח, מת. מה הוא סובל, איך חזר ואיך הרופאה התרשמה נכון, מהטיפול נכון, שנתת לו. נכון, מתבקרה. יש לי אח שגר עם אמא, זה אח בן זקונים, ויש לו אפילפסיה שלא מתאזנת. שנים, מגיל 11 חודש, כל מה שניסו עליו, הוא לא עזר כלום. הוא לא נופל היום, אתם לא מאמינים. הנוירולוגית שלו גם עשה לו EEG, והשפזה אותו לשבוע, ועוד פעם, היא אומרת לי, אמרתי לה, תשמעי, זה טבעי, טבעי, היא אומרת לי, עושים גם כן נזקים, ואז הסברתי לה, הכנתי בפעם שבאתי לביקורת עם אחי, נתתי לה לקרוא, ככה היא גרדה את המצח, היא אומרת לי, תשמעי, עם הוכחות, ועם מה שקורה לדניאל, אחי, מגיל 11 הוא בן 50 ומשהו, הוא כל הזמן נפל בלופים, אתם לא מאמינים ברחוב, שדדו, כל הזמן נפל, ושבר, ונפצע, הוא לא נופל, לא נופל, אין אפילפסיה, כאילו, אין. ועכשיו אין פנה ברביטול, וכבר כמה חודשים, בגיל 11 חודש הוא לוקח את זה, אין. אמרו שזה יגיע, אין, יש חוסר בארץ, הוא לא לוקח, כלום לא קורה לו. הוא נראה נהדר, הוא ירד במשקל, הבדיקות דם שלו נהדרות, הוא רגוע, וזהו.
ולי ההפרעות של קשב וריכוז, אני לא לוקחת שום דבר יותר, כלום. אני מפוקסת, הולכת, כמו שאמרו כולם, האור נראה נהדר. אתם, אני מחזיקה את הטלפון, פעם לא יכולתי להחזיק את הטלפון ככה בחלומות. אז רק שתדעו לכם שזה עובד, ומי שבאמת אכפת לו מהחיים שלו ורוצה לעזור לאחרים, שיעשה את זה באהבה, כי זה באמת טובה לאנושות. אני כל כך שמחה שהכרתי את זה בלי לבלוע כל מיני דברים ולהתייסר ובלי, ולא הולכת לא לבדיקות ולא שום דבר. היה לי קצת קולסטרול, עשיתי בדיקה האחרונה לפני חודשיים, הוא אומר לי, לקחת כדורים? אמרתי לו, אתה רואה? אז הוא אומר לי, כן, אני רואה שאת לא לוקחת. מסתכל במקום. אמרתי לו, לא, יש לי מדבקה, הרמתי את זה. אמרתי לו, תראה, עם זה אני משתמשת. הוא הקשיב לי קצת, אמר לי, טוב, מה אני אגיד לך? זהו. אז אני שמחה לשתף אתכם, כי זה באמת מתנה משמיים, ותודה רבה לך, דוד. ובכלל, תודה רבה לכל הקבוצה שתומכת ועוזרת. וזה מה שאנחנו רוצים, להיות, לעזור לאנשים. תודה רבה, גלי, על העדות הנפלאה.